עד עכשיו הגדרנו סינוס וקוסינוס למספרים בין 0 ל-2 פאי, זוויות במעגל היחידה. אנחנו רוצים עכשיו להרחיב את ההגדרה של סינוס וקוסינוס לכל מספר ממשי אלפא. איך עושים את זה? איך למשל מגדירים סינוס וקוסינוס של מספר שלילי? קוסינוס וסינוס של מינוס. בואו נראה. מה זה זווית שלילית? אנחנו יודעים. תסתכלו על מעגל היחידה, אם זו זווית של אלפא, מה זה אומר? זה אומר שזה הזווית הזו בין ציר X לקרן הזאת, כשמודדים נגד כיוון השעון. אם אני אקח בדיוק את אותה זווית, אבל אסתכל עם כיוון השעון, לזה קראנו מינוס אלפא. ועכשיו אפשר להגדיר סינוס וקוסינוס של מינוס אלפא. אז בואו נקרא לזה משפט. מה זה למשל קוסינוס של מינוס אלפא? קוסינוס של מינוס אלפא זה ערך ה-X של נקודת החיתוך של מינוס אלפא עם המעגל. אבל זה בדיוק אותו ערך X כמו של אלפא. ולכן קוסינוס של מינוס אלפא זה אותו דבר כמו קוסינוס של אלפא. מה לגבי הסינוס? סינוס של מינוס אלפא זה ערך ה-Y של נקודת החיתוך. וזה אותו דבר כמו ערך ה-Y של אלפא המקורית, אבל בסימנים הפוכים, בסימן מינוס. אז סינוס של מינוס אלפא זה מינוס הסינוס של אלפא. אז זה בעצם משפט. מה שראינו כאן עבור איזושהי זווית מסוימת נכון לכל זווית, ואתם יכולים לבדוק את זה בקלות, עבור אלפא כאן, או אולי אלפא כאן, ואז מינוס אלפא יהיה בכלל כאן. לכל אלפא, מתקיים שקוסינוס של מינוס אלפא זה קוסינוס של אלפא, וסינוס של מינוס אלפא זה מינוס של סינוס אלפא. זה משפט, ניתן לו מסגרת, ובעצם הגדרנו עכשיו סינוס וקוסינוס למספרים שליליים.